גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לערוץ שלי. היום יש לי סרטון שמצד אחד הוא ממש מרגש אותי, מצד שני אני טיפונת חוששת. כי אני פה עם לירז, שלירז היא צופה שלי, עוקבת, שכתבה לי הודעה לפני שבועיים בערך. הודעה שהאמת, אני מקבלת לא מעט הודעות כאלה, אבל היה משהו ספציפית בהודעה של לירז, שככה נגע, ואני רוצה להקריא לכם את ההודעה. אוקיי. אפשר אולי שאת תקריא את ההודעה? אין בעיה, אני אקריא. היי אשלי, אמרת שאת רואה וקוראת, מעניין אם תגיבי, את צופה בך שנים, אבל מאז שיש לי ילדים, וגם לך, קשה לי ממש לצפות בך, וואלה, אני אומרת לך בכנות. במקום שזה יהיה מקום בריחה מהמציאות בשבילי לגרום לי להרגיש יותר טוב, אני רק מרגישה רע. הכל אצלך נראה תמיד מושלם, ואצלי לא. והקנאה מציפה אותי ואני אומרת בכנות, קשה לי לפרגן. אני אוהבת אותך מלא, אבל כואב לי שהחיים שלי בכיוון אחר. אנחנו בערך בנות אותו גיל, הייתי בהיריון הראשון שלי כשאת היית בהיריון עם אריה שלך, ועכשיו בהיריון גם היינו יחד, ואיך את מצליחה? אין בי בכלל אנרגיות, אני רק עייפה, כל הזמן, ריבים עם הבעל, ילדים שגורמים לתהות למה, בית סחור מתקלף, וזאת יש לה ברז מזהב, אתם קולטים, אין לי אפילו ידית בחלון כי זה שבור, אז זה ממש מרגיז. ממש מעצבן, שער שלה תמיד מושלם, הקוסמטיקאית שלה תמיד זמינה, פשוט עשה אותי ממורמרת. את אומרת שאת הולכת לשים ילדים בגן ונראית כמו תחת. אמרתי את זה פשוט בסיפור. אמרתי את זה. לא אמין, הכל תמיד נקי, הכל תמיד מסודר, הכל בסטייל של מגזין, ואצלי הכל יד שנייה, בכלל לא בחרתי ספה שלי ספרים מהאור, הרמות כביסה שפשוט קורסת תחתן, כאילו איך היא מוצאת זמן לעצמה? ועוד עם ארבעה ילדים. אני חוזרת כל היום בארבע מהמשרד לתופת, תופת, לרוץ את הסוף את הקטן, ואז להמשיך לגדולה, וממש מפלצות, ולהספיק להביא רק חלב מהסופר, ולתקתק ארוחת ערב שתהיה גם בריאה וגם מזינה וגם שלא ירגו, זו את זה בזמן שאני מכינה, וזו השגרה שלי. אין לי זמן לכלום, אין לי זמן למרוח קרם פנים, הייתי שמחה לעשות סרטון שלם שבו אני יושבת איתך ומראיינת אותך, אלך את עשה את זה, כי זה פשוט מרגיז. ואז אולי נלמד קצת טריקים על ניהול בית מיטבי, אולי נלמד שבעצם גם את בן אדם, וגם לך יש קשיים. אין לי מטפלת, אין לי עוזרת, אין לי מבשלת, אני לא כל כך טובה בבישולים, זה עינוי. כל ערב אחרי שילדים נרדמים, אני עבד של הבית, להתחיל לאסוף את הכל אחריהם ולסדר. וזהו. ואז אשלי ענתה לי, מקבלת, bring it. אז אני בעצם עניתי ללירז, מקבלת את כל מה שכתבת, בואי תנסי אותי. אם יש לך אומץ, בואי לערוץ שלי ותשאלי אותי את כל השאלות. אז ככה בעצם הגעתי לכאן, לבית של לירז, שבעצם ממש הבנתי, ותוך כדי שאת מקריאה את ההודעה הזאת שוב, אני אשכרה יושבת כאן ואומרת לעצמי בראש, me too, me too. מי טיו, מי טיו. שהיא רצה מעבודה לילדים, מנסה להספיק להגיע לסופר, פה עם מאמי שלושה שבועות אני מנסה להגיע לסופר, זה שהצלחת לקנות חלב זה כבר משהו. אין לי מבשלת, אין לי מטפלת, אין לי זה, אני ממש מזדהה, חוץ מזה שבאמת יש לסופיה מטפלת, שאיתה עד ארבע כל יום, בגלל שהחלטתי שהשנה אני לא רוצה להכניס אותה למסגרת בגלל הקורונה, אבל חוץ מזה אני חושבת שבאמת, אנשים חושבים או מניחים שיש לי כזה צוות משרתים שעובד אצלי. אין לך? אין לי. יש לה איזה סבא וסבתא או משהו, נכון? תמיד היא מדברת על זה שיש עזרה. ואני יכולה להגיד לך שגם השנה האחרונה עם הקורונה, אז אמא שלי דן, שהיא אישה מבוגרת יותר ועוד לפני החיסונים, אנחנו מאוד מאוד שמרנו והיא לא עזרה לי השנה. שנה שלמה היא לא עזרה לי. נכון מדי פעם היא שלחה לי קצת אוכל, אבל אני לא מושלמת. והחיים שלי הם ממש לא מושלמים, ודיברת על זה של הברז מזהב ושיש לך חלון שבור, אז גם אצלי בבית אמיתי, החלון אצל ליה בחדר, הווילון, לא הווילון, הטריס, שבור, שבור. אני לא צילמתי את זה כי לא יצא לי לצלם את זה, אבל יש לי רטיבות בתקרה כי יש דליפה של מים כל פעם שיורד גשם. אוקיי. גם אצלי בבית שהוא נורא יפה ונורא מטופח ונורא נקי. לא, וגם הוא שלך, שאני גרה בסחירות, אז כאילו גם כל תיקון זה עכשיו. ואחר כך ישבתי עם עצמי וחשבתי בעצם, הגיוני שהבית שלה יהיה מסודר, כי היא צריכה לצלם שם. וגם אנחנו עכשיו בבית של ההורים שלי, לא הבאתי אתכם לבית שלי בגבעתיים, כי הוא לא פוטוגני, אמיתי. אז בחרתי כאילו סביבה שהיא קצת יותר מתאימה לבלוג של אשלי, ובכלל לצטלם. אבל אחר כך חשבתי על זה שאת בעצם עובדת בלהיות אשלי. אני לא עובדת בלהיות לירז.
אני לירז פשוט. אבל עדיין איכשהו תמיד משהו בך נורא מעורר קינה. עכשיו אני גם פוגשת אותה במציאות, אתם לא מבינים איזה יפה היא במציאות. אתם לא מבינים, אני מסתכלת עליה ואני, והיא מדברת, ואני כזה... עם היוגה ועם הבית, אני יכולה להגיד שיש דברים שבלי קשר לזה שאני מצטלמת או מצלמת, ברור שאני אסדר רגע את החדר לפני שאני באה לצלם משהו, אבל באופן כללי גם אני אחת שיש לי OCD ואני רצה אחרי הילדים שלי כל היום ומסדרת. ספציפית בנושא הזה את צודקת, אצלי הכל באמת מסודר. אוקיי. אבל את יכולה להיות בטוחה שבין השעות 4 עד 7 בערב עם 4 ילדים קטנים, הבית שלי נראה כמו... גן חיות, באמת, הוא מבולגן, הוא מלוכלך, הוא רועש, הוא עם מלא סטרס, זה כאילו כמה שעות מאוד אינטנסיביות, ולכן בשעות האלה אני נעלמת כאילו מהעבודה שלי, אני עם הילדים ואני בשלב הזה של היום שלי, ואז אני מנקה את הכל כי אני OCD, ולמחרת בבוקר כאילו הבית שלי כבר יהיה מסודר, כי אני כזו, אבל אם שאלת נגיד על יוגה או ספורט, או מתי יש לך בעצם את הזמן הזה, אז קודם כל, לספורט אני קמה לפני כולם, אוקיי? כי מבחינתי זה אחד מסדרי העדיפויות שלי, אוקיי? ואני לא היחידה כזאת, אני חושבת שכל אימא במדינת ישראל ששמה לעצמה כסדרי עדיפויות לעשות ספורט, בדרך כלל זה קורה או מוקדם מאוד בבוקר לפני שילדים מתעוררים, או מאוחר בערב אחרי שכולם עושים שם. אני פשוט אחת שקשה לי מאוד לעשות את זה בערב. לגבי ארוחות, אני לא כל היום עושה על עצמי ארוחות. אם אני יודעת שלצורך העניין הגעתי לכאן ולא יהיה לי זמן עכשיו לאכול ויש לי יום מלא בדברים, אני חוטפת יוגורט וחמת בוטנים כאילו, ואני חוטפת על הדרך כמו כולם, או אני יכולה כזה לעצור איפשהו ולשתות לעצמי קפה, כי כרגע באמת אין לי זמן לאכול, אוקיי? אני נתקלת בבדיוק אותם בעיות אבל, כמו כולם. אבל את כן מצליחה כן לשמור על תזונה שבחרת לעצמך של הפלאו. את גם מדברת על זה. את כן... טוב, לא יודעת מה לא רציתי להגיד. סתכלי בטלפון. סתכלי בטלפון. די, זה כבר... ביקשתי ממנה להכין לי שאלות קשות, כי הייתי בטוחה שכמו שלירז חושבת את הדברים האלה, אני בטוחה שכל כך הרבה נשים צופות וחושבות את זה. טוב, בואו נתחיל עם זה. איך את מתמודדת עם כביסות של 4 ילדים? אוקיי, אמיתי, אני לא משקרת. אני מסתכלת לך בעיניים ואני נשבעת עכשיו. אוקיי. שלפני שהגעתי לפה, לקחתי את המכונה ששמתי בבוקר לפני שהורדתי את כולם במסגרות, שסיים, כי עשיתי אותו על זירוז מהיר, ולפני שבאתי לפה, העברתי את זה למייבש. אוקיי. כשאני אחזור הביתה, הוא כבר יהיה יבש, כאילו, ובערב אני אקפל אותו אחרי שכולם ילכו לישון, וככה אני עם שתי מכונות כל יום. אוקיי. אני עושה לעצמי את הכביסה, אני עושה. מי מפזר את הכביסה? כי זה חלק הסדר, אין לי בעיה לשבת לקפל. ברגע שזה, בא לי שאיזשהו גמדים יבואו והכניסו את זה לכל המדפים הנכונים. אבל בגלל זה אני גם עושה את זה בלילה אחרי שכולם ישנים, כי ככה אני כאילו, יש שקט בבית, אני נכנסת להם בשקט בחדרים. את עושה את זה? אני מפחדת. כאילו עד שהם נראים שאף אחד לא יתעורר. טוב, עם 4 ילדים הם רגילים לישון ברעש. איך נראית שגרת הבוקר שלך? כאילו דיברנו עכשיו על הערב וזה, הבוקר של לשלוח אותם לגנים, וכן בעלת הסמלה מסתובבת, ולא בעלת הסמלה מסתובבת, זה גומר אותי. וכן, את הגרב, היא חייבת איזה גרב ספציפית, רק את הגרב הזאת, ויש לי רק שלוש, כאילו גרביים, שלוש גרביים כאלה, ובדיוק זה היה בכביסה כל הגרביים, ואין אפילו סט אחד, היא לא מוכנה לצאת מהבית אם אין את הגרב, כאילו, הספציפית הזאת. קורה לך כאילו סיטואציות כאלה, ואיך עושים את זה עם 4? אוקיי, אז... אצלי באמת אני חושבת שמשהו שמאוד עוזר לי בניהול השוטף של הבית, זה כל הזמן חוזר לעניין של חינוך, וזה איך שמחנכים את הילד, ואם את כל פעם מוותרת לילד, אז הוא לומד שאם הוא בוכה, צורח, עושה דווקא, בסוף הוא מנצח. זה נכון. אז אני חושבת שצריך ללכת אחורה יותר יותר לעניין של חינוך, כי אני לא כל כך מגיעה לסיטואציות כאלה עם הילדים שלי. אבל אני כן מגיעה לסיטואציות שנגיד, אני הכנתי איזשהו בגד שהבת שלי תלבש, ובבוקר היא לא רוצה ללבוש את זה, היא רוצה ללבוש משהו אחר, שלא מתאים ולא קשור ולא זה. אני אומרת לך את האמת, אני בוחרת במה להילחם בהם. Okay, וזה לא מעניין אותי. זאת אומרת, אם זה לא תואם לזה וזה, וככה את רוצה לצאת מהבית, בכיף. איך את עושה שהבית יהיה child proof, ועדיין יראה רפרזנטטיבי? אוקיי, שאלה מצוינת. הבית שלי הוא לא child proof. הוא לא. אין לי גדר על המדרגות, כי זה מכוער. נכון. ואני כל היום תופסת את סופיה, אני יכולה להגיד טפו טפו, היא עוד לא נפלה במדרגות. מישהו אחר כן? לא, אף אחד. אוקיי. כי אני פשוט נורא נורא נזרת, וכשהילדים כאילו בבית, או שאני הולכת איתם לחדר סגור, ואז את יודעת, אני
תוכל. אבל גם אין לך את הבזמים האלה על, על המגירות? לא. על הזה. אין לי. אוקיי. כי אצלי באמת אסתטיקה זה כאילו ערך עליון. כל הבית שלי עם הקליקלקים האלה, כל מגירה יש לי את זה. שמי, זה עושה חיים הרבה יותר קלים ופשוטים, אני מסכימה, אני מקשה על עצמי עם זה. גם הקטן שלי הוא ממש בנדיט. הקטרה שלי גם, לגמרי. תקשיבי, איך אני מתקרבת? כמה היא עכשיו סופיה? שנה וארבע. כן, אנחנו עוזרות של דבר. אותו דבר. תקשיבי, את שואלת איך אני מתאפרת בבוקר? אני מתאפרת בזה אמיתי עכשיו, אני אומרת, מזה שסופיה על הרצפה לידי בשירותים. אוקיי. אוקיי? ונגיד, אם אני מתאפרת לפני שכבר פיזרתי, אוקיי? אז אני שם אותה ממש לידי על הרצפה, ואני פשוט פותחת מגירה, okay. ונותנת לה לשחק עם כל מה שבמגירה, מוציאה, עושה... יש לי גם מגירת בלגן. ואז אני אומרת, אוקיי, יש לי את ה-10 דקות, רבע שעה ששקט, התאפרתי, סיימתי, מחזירה את הכל למגירה. יש לי מדרגה כזה ליד הכיור, פשוט פתחתי את הברז על איזה זרזיף, הפשטתי אותו כדי שהוא לא כל הבגד יתרטב, והוא שיחק עם המים, ואני שיחקתי עם האיפור, וזה היה מעולה, עד שהוא לקח את המברשת שלי, את ה-BPP, ושם אותה מתחת לברז, ואני כזה, לא, זה לא, זה לא היה אמור לקרות עכשיו, כי עכשיו אני צריכה להשתמש עם זה, ואין לי, ורטיב לי. אבל את חושבת שזה לא קורה אצלי? ברור שזה קורה אצלי. את יודעת מה אני עושה? השאלה היא, העניין הוא, שאני לא יכולה לדמיין אותך, נגיד, מרימה את הכל, צועקת ואומרת, אוף, למה, לא, תחזיר לי זה. אני כאילו כן מוצאת את עצמי סנאפינג את זה. אז היום בבוקר צעקתי על אריה. ממש צעקתי עליה. אני לא יכולה לדמיין אותך. אני מנסה לעצור את עצמי, כי... כי אני גם לא מאמינה בצעקות, אני חושבת שככל שאנחנו נצעק מול הילדים שלנו, זה תחת מרת החולשה. אני גם לא, ועדיין זה קורה לי כל הזמן, ואז גם בא לי מהצד השני, אבל למה בצעקות? אבל למה צועקת? מה את חושבת? שזה יגרום לי להתלבש יותר מהר שתצעקי? אני לא חושבת שום דבר, אני פשוט רוצה שזה יקרה, תתלבשי כבר. אבל מה את חושבת, שאני לא יוצא לי מדי פעם לצעוק על הילדים שלי? ברור שכן. אני יכולה לדמיין את זה. ברור שאת לא יכולה לדמיין את זה. תמיד זה פעם אחת שאנחנו נאמין שאת אמיתית. אבל אף אחד לא רוצה לראות אותי צועקת על אריה, ותאמיני לי שאריה לא רוצה שאני אפרסם ביוטיוב שאני צועקת עליה. אוקיי? אבל בסופו של דבר, אני אמא, כאילו, אני... הם אומרים לך דברים, הם אומרים לך את זה, אני רוצה שתעלי את זה, אני לא רוצה, כאילו... ליה כבר אומרת לי, נגיד לפעמים אני יכולה להדליק מצלמה באוטו, ואז היא אומרת לי, לא, אל תצלמי, ואני אחתוך אותו, כי הוא... הוא לא מכבד את ליה, לדעתי. כאילו, אני יכולה להבין למה אמא כמוך תרצה לראות את הרגעים האלו, אבל מבחינתי זה לא מכבד אותה שאחר כך יהיה ברשת סרטונים שלה, שרואים אותה עושה, לא, לא רוצה. יש אמאות שכל בלוג שלהם בעצם כבר נהיה מבוסס על הילדים. ליה לא רוצה להיות כוכבת רשת? אריה לא רוצה להיות כוכבת יוטיוב? אני לא מדברת איתם על זה, אני גם מבחינתי זה לא אופציה. אוקיי. אני לא רוצה שהם יהיו כוכבות משלהם, כאילו, אני לא רוצה, אני חושבת שזה לא בריא. תקשיבי, בקורונה זה הציל אותי, כי היו ימים שלא יכולנו לצאת, וכבר עשינו את כל הדברים האחרים, ושמתי לה את היוטיוב, ופתאום זה קפץ, וסרטון אחרי סטור, וכאילו דווקא תוכן איכותי. סבבה, אני רוצה לשמור על הילדים שלי. אוקיי? זה, יש שני דברים פה שצריך להפריד. יש בין אנשים שצופים בתוכן הזה, לבין אנשים שמייצרים את התוכן, אוקיי? בתור צופים, סבבה, הכל טוב. אני לא רוצה להפוך את הילדים שלי ליוצרי תוכן, כמו שאני לא רוצה להפוך את הילדים שלי למוסכניקים, או מוכרות בסופר, או כל דבר אחר. אני כרגע במצב שאני רוצה להשאיר את הילדים שלי ילדים, ולא לחפות עליהם, לצאת לשוק העבודה, בגיל 4. אוקיי? אוקיי, לא חשבתי על זה ככה. סיפרת על התחושה שבאמת בסרטון המדובר, על הסכיני גילוח, ומי שלא ראתה, היא תשים פה את הלינק למטה, והיא תשמעו את כל הסיפור על סכיני הגילוח מיפן, ואחר כך בארץ, ואיך בנות ירדו עליה, מה פתאום גילוחים וזה. ואז אז לפעמים יש לך תחושה שכאילו רק מהירים לך, ושכל העולם נגדך, ושיש הרבה ביקורת. מה הדלק שלך שעוזר לך לצאת מהסיטואציות האלה, כאילו להחליט, כן, לשוף אוויר, לענות לאנשים האלה בכלל, לא לענות, כאילו איך את בכלל גם בוחרת אם כן או לא להגיב, ומה, ואיך את יוצאת כאילו מהמקומות האלה, כי לפעמים אני נגיד אומרת, אם זה קורה לי, הייתי נכנסת למקום, מה זה חשוך, איך אם rise from the ashes כל פעם מחדש? קודם כל זה באמת עניין של אופי, כאילו יש באמת פה עניין של אופי של אנשים שמתאים להם להיות בפרונט ולחטוף, okay. ויש אנשים שכנראה מחתחילה לא היו עומדים בזה. אוקיי. Okay. אז כנראה שאני מאלה שיכולות לעמוד בזה, אבל את שואלת שאלה נהדרת, מתי אני בוחרת להגיב, מתי לא? הרבה פעמים זה פוגש אותי באותו נקודה, זאת אומרת אם היה לי יום נפלא,
ויש לי ביטחון טוב באותו יום, אז דווקא אולי אני כן אגיב. אוקיי. אבל דווקא כשאני, היה לי יום פחות טוב, או שאני מרגישה איזשהו דכדוך, ואז אני כזה מתכנסת לתוך עצמי, אני מעדיפה הרבה פעמים לא להגיב, כי אני יודעת שאני באותו יום לא מספיק חזקה כדי לעמוד בזה. אני לא יודעת, תקשיבי, זה, את שמת על המסך, כאילו, את כל התגובות, ואמרתי כאילו, וואי, איך אפשר כאילו להמשיך הלאה ולחזור ולעשות עוד סרטון אחרי שכל כך הרבה כאילו backlash? כי זה נראה לי ממש מציף, כאילו אני הרגשתי לא נעים. כי זה באמת לא נעים וזה באמת מציף. אני אפילו חושבת על זה עכשיו, אני שוב מרגישה את הצמרמורת הזאת בגב של כאילו. אבל את צודקת, זה לא נעים, ואולי חלק מזה שאני כל פעם מעלה את זה מחדש, תמיד אומרים לי למה את בכלל מעלה, למה את מתייחסת. אני מעלה את זה כדי לשים איזשהו מראה אולי מול אותם אנשים, ולהגיד להם, חבר'ה, אני בן אדם, תראו, זה לא נעים לי. אבל בסופו של דבר, מה שכן גורם לי לאסוף את עצמי ולהמשיך הלאה, ולצלם את הסרטון הבא, זה אותם אלפי הודעות שאני מקבלת על האהבה ועל התמיכה ועל החום ועל האהדה והערכה. במיוחד מאנשים כמו. במיוחד מאנשים כמו. שתדעי, אני לא נעלבתי בכלל מההודעה שלך. אחר כך חשבתי וקראתי את זה, אמרתי, וואו, this was really harsh. אבל מבחינתי זה לא harsh. זה לא? כי את דיברת ממקום, אני זיהיתי שאת דיברת ממקום אמיתי של כאב פנימי שלך, וזה לא שזה לא שאת נותנת לי ביקורת. כי זה תפס אותי ביום קשה. בדיוק, ואני זיהיתי את זה, אני ישר, אני כבר עם כל הניסיון שלי בלקרוא תגובות, אני כבר יודעת גם לזהות כשזה בן אדם שמדבר מתוך כאב אמיתי, או בן אדם שמשעמם לו וקצת ממורמר מאחורי המקלדת, אוקיי? זה שני אנשים שונים. וברור לי שזה לא את, כי כתבת לי גם שוב ושוב, אני אוהבת אותך, ואני צופה כבר הרבה זמן, אבל דיברת על עצמך. אוקיי, לכולנו יש off days, שימים שלא בא לנו, יש שאני מתעוררת ולא בא לי לקום למשרד, ולפעמים אני באמת אפילו מתקשרת להגיד שאני לא באה. ויש שימים שבהם בא לי פשוט לשבת ולבהות בקיר ולא לעשות כלום. כי המטלות אין סופיות. לך יש את הפריבילגיה שאת לא חייבת לאף בוס, כי את הבוס של עצמך. איך את מתפקדת בימים כאלה? איך את מתמודדת עם הימים האלה שלא בא לי? שאלה ממש טובה. כי דווקא בתור מישהי שאני הבוסית של עצמי, זה יותר קשה. כי את לא מוותרת על עצמך בטח. כי זה לא העניין שלא מוותרת על עצמך, זה כי אם אני מתקשרת לעבודה לעצמי, ואומרת היום אני לא באה, אני אך ורק פוגעת בעסקים שלי. Okay. זאת אומרת, אין פה מישהו אחר שאני לא פוגעת בבוס שלי, אני לא פוגעת בחבר שלי שאולי עושה את המשמרת במקומי. לא, אני אך ורק פוגעת בעצמי. אז ולכן אין לי את הפריבילגיה, כמו שלך יש, להגיד, I'm having an off day, gonna call in sick today. אין לי את הפריבילגיה הזאת. Okay. עכשיו, אני בן אדם כמו כולם, ויש לי ימים שהם פחות טובים לי ושפחות בא לי, ולכן אולי אני אעשה את המינימום שהייתי חייבת היום לסגור. Okay. ואז באמת אנחנו לא נראה סרטון ביוטיוב, אנחנו נראה תמונה באינסטגרם. מה זה לא תראו סרטון? חודשיים לא העליתי סרטון ביוטיוב, אוקיי? כן. Okay? למה? כי הייתי צריכה את הזמן הזה. וגם עד שהיא מעלה סרטון, היא מתחילה אותו במטבח, עוברת לחדר אחר, עוברת בסוף סתיימת בחדר ארונות. נכון. שזה מה זה כיף, אני אוהבת את זה. כי זה אני מתה על זה. כי זה אינטימי. That's real life. כי הכלב שלי פתאום נבח, ופתאום לא יודעת מה היה. נגיד, לי אין חדר ארונות שאני יכולה לברוח לה, ויש לי ארון, ואני לא, I don't fit in that closet. אז כאילו, את רואה, כן, יש לך את הפריבילגיה, יש לך לאן לברוח, לי אין. אני לא אוהבת את עצמי בחדר ארונות. אבל אני גם רוצה להגיד עוד משהו. כן. ברשותך. כן, אני מחפשת את השאלה הבאה. אני חושבת שהשאלה באמת קשה, שכאילו, את אולי לא נעים לך לשאול את זה, אז אנחנו, אני, אין לי בעיה, בואי נפתח את זה. זה עניין הכלכלי, אוקיי? אני בטוחה שבתור מישהי שפחות או יותר אנחנו באותה גיל, נכון? כן. ילדנו פחות או יותר באותם זמנים. נכון. יש עניין שכאילו אולי את מסתכלת ואת אומרת, באמת, אני גרה בסחירות, היא כבר הצליחה לקנות. עכשיו בואי, יש לי משכנתה, אוקיי? בואי, אתמול לשלם סחירות, אוקיי? נכון. אבל אוקיי. כן. עד שאני זורק את הכסף לפח. זהו, אז ההשקעה שלי אולי קצת יותר טובה במרכאות, אבל גם אני משלמת משהו חודשי, ונכון, אולי יש לי רכב שהשווי שלו הוא קצת יותר יקר משלך וכו', ויכול להיות שיש לי... לא יודעת על מה אני. אני באמת לא יודעת. אני באמת לא יודעת. אבל אני אומרת, יכול להיות שבאמת יש לי הון עצמי, אולי קצת יותר גדול משלך. אוקיי. האם אני צריכה להרגיש עם זה רע? האם עצם זה שאני הצלחתי להרוויח כסף סבבה בחיים שלי בגיל יחסית צעיר, אני צריכה להרגיש לא בנוח כדי להראות את זה? לא.
צודקת. האם אני צריכה להצטער, להתגונן, להרגיש אם זה לא טוב, ההפך. אני אגיד לך מה, אני באה מתרבות. אבל האם זה בסדר שאני אקנה ושזה יעשה לי קבץ בלב? אז בגלל זה אני רוצה להגיד לך שאני באה מתרבות בצפון אמריקה שמעריץ אנשים מצליחנים. אוקיי. אוקיי? ואני בתור ילדה הייתי מסתכלת על אנשים מצליחנים והייתי אומרת אני רוצה להיות חברה שלהם כי maybe it'll rub off, זאת אומרת אולי אני אדבק, אולי אני אצליח גם, אולי אני אצליח גם בגלל שאני אהיה בסביבה של אנשים מצליחנים. אוקיי. ויש משהו קצת אולי כאן בארץ שצריך להגיד, או אולי בזמנים הנוכחים, שבמקום להריץ אנשים מצליחנים, לפעמים באמת לוקחים את זה למקום של קנאה. ופה אני לא מסכימה איתך. פה אני חושבת שבמקום להסתכל על אנשים שהצליחו ולהגיד משהו אצלה לא בסדר, את גם לא צריכה להגיד משהו אצלי לא בסדר. אני בסדר, הדרך שלי היא טובה והדרך שלך היא טובה, ואנחנו לא בתחרות אחת עם השנייה, וכל אחד תגיע לאן שהיא תגיע בסוף, ואני מאוד מאמינה במסלול ובדרך, ויכול להיות שאני הגעתי להצלחה מוקדם יותר ממך, ואת עוד שנייה שם, יכול להיות שבעוד 20 שנה, ויכול להיות שאני ואת גם מגדירות הצלחה שונה לחלוטין. אולי בשבילך הצלחה זה כלכלי נטו, אולי אצלי הצלחה זה אומר שאני קמה כל יום, ואני הבוסית של עצמי. זאת אומרת, כל אחד גם מגדירה את זה אחרת, ואני חושבת שאסור לנו כנשים, באופן כללי, אנשים, אבל נשים ספציפית, להיות בתחרות אחת עם השנייה. נכון, וגם לא לשפוט. נכון. ונכון. גם לא לשפוט בלי לדעת. נכון. או בלי לחשוב על הדברים עד הסוף. את, רגע לפני שצילמנו, קיבלתי טלפון מבית חולים מיכילוב, והשיחה הייתה ברמקול, ושמעת את השיחה, נכון. שבאמת דיברתי עם האחות שם, ותיאמנו את הניתוח שלי, ולירז לא הייתה מעודכנת שאני צריכה לעבור ניתוח. אז התקנתי אותה שאני צריכה לעבור ניתוח, כי יש לי גוש שצריך להוציא, ושיתעכב כל העניין הביורוקרטי של הטופס 17, ואני חושבת שאין דוגמה יותר טובה, וזה כאילו מדהים שזה קרה בדיוק איך שהגעתי, להראות שבסופו של דבר, גם אם המסלולים שלנו והחיים שלנו הם שונים, אנחנו שתינו כאימהות וכנשים באותה מדינה, מתמודדות עם אותם דברים, אותם קשיים, אותו בירוקרטיה, אותם קשיים רפואיים, הקורונה פגע בי כמו שהוא פגע בך, אולי כל אחד במקום קצת אחר, אבל בסוף יש בינינו הרבה יותר משותף ממה שיש לנו שונה. נכון, הקשיים ממש ממש יפה במציאות. כאילו גם אני סבבה, אני מסתכלת במראה ואני אוהבת מה שאני רואה. אבל את כאילו ממש ממש כזה כמו מפיירי טייל, אני לא יודעת. זה בגלל הכמות שימר שיש על הפנים שלי. לא, זה לא. לא כזה שימר, לא. זה גם מתפלם יפה כל כך הרבה שימר. אני רוצה להגיד לך, אתם לא יודעים את זה, אבל גם אני מאפרת, למדתי אצל ירין שחף, פשוט פחות יוצא לי לעבוד ולעסוק בזה, אבל יש לי תעודת מאפרת. ויפרתי את אחותי לצילומים של איזה משהו של התחום שלה, וכל הבנות האחרות היו מופרות עם יותר מדי שימר, וכולם נראות מה זה מזיעות ומה זה מבריקות, פשוט לא מצטלם טוב, די עם השימר, תשימו כאילו סטופ לשימר, וזהו, ורק אוכלתי אותה מת מת מת, כי ככה מלמד ירין שחף, שהכל יהיה מת, וזה היה נראה, במציאות אולי טיפה יבש, אבל בצילומים זה היה נראה מושלם. אז אני חושבת שאפשר לסכם את הסרטון בזה שעכשיו לירז נתת לנו את הטיפ, הכי טוב כדי לסכם את הסרטון, כי אני אומרת את זה שנים. דרך אגב, אם לא ראיתם את ההסבר על כל הליפסטיקים החדשים, זה מעולה. זה איך אהבתי את זה? זה שיש לך צד אחד שהוא חמים, וצד אחד שהוא קריר, וצד אחד שהוא יותר עמיד, וצד אחד שהוא גלוס. הבאתי לך. וואי, איזה מושלם. יו, יו, איזה כיף לי. יו, איזה מושלם. מארי קיורי. בריג'יט ברדו ונלי מקלנג. טוב, אני אספר לכם איזאת מארי קיורי, כי אותה אני מכירה. היא כימאית, אני כמעט בטוחה שהיא פולניה. כן, כן, התחילה פולניה. היא למדה, היא מצאה את הגלים הרדיו-אקטיביים, ודרך אגב, עד היום, המחברות של הרדיו-אקטיביות, וצריך לשים כאילו ממש חליפת מגן, כשרוצים להלעל בדברים שהיא רשמה, אני לא יודעת מעבר לזה. היא האישה, היא קודם כל היא האישה הראשונה לזכות בפרס נובל, והיא זכתה בשתי קטגוריות, גם בפיזיקה וגם בכימיה. בעצם כשהיא זכתה בפרס נובל, היא לא הייתה, בגלל שהיא הייתה אישה, היא לא יכלה להיכנס לחדר, היא חיכתה בחוץ כדי שיביאו לה את הפרס. Vegan, comfortable wear, satin matte lipstick finish versus high shine non-sticky gloss. תודה רבה רבה שהסכמת לעשות איתי את הסרטון, זה לא מובן באליו. תודה שבאת. ואני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, אולי זה כזה עשה לכם קצת סדר, אולי ענינו פה על שאלות שהיה גם לכם בבית. שמחתי. ניפגש בסרטון הבא. ביי.